yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. עיגולים של שמחה ואור גנוז בנשמת עמך עמוק בלב עיגולים של כאב אתה שונא אתה חייהם באמת שזוכרים את השמש ונוגעים תפקחו את העיניים, תסתכלו על העולם, העולם מלא ביופי והיופי חינם תענוג להסתכל איזה יופי לעיניים אם יודעים להסתכל החיים יפים כפליים אז מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד את כל היפי מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד תפקחו את העיניים תסתכלו על העולם העולם מלא ביופי והיופי חינם תענוג להסתכל איזה יופי לעיניים אם יודעים להסתכל החיים יפים כפליים אז מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד את כל היפי מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד אז מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד את כל היפי מי שלא מביט מי שלא מביט מי שלא מביט מפסיד אז מי שלא מביט מי שלא מביט
יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים. מילה שנייה, א' יול, כ' אינסופית. מה זה נחל איתן? שזורם כל השנה. מצוין! כל הדלתות וכל אהבה נגמרת. שאתם יוצאים היום עם שני דברים שהם מאוד מהותיים. אחד, אתם יוצאים עם כלים על איך לשמור על הסביבה, כי כל השבוע הזה עסקנו בשמירה על הסביבה. וב' אתם יוצאים עם משהו מתחום השפה, מתחום החינוך הלשוני, של מילים ומושגים הקשורים לאיכות הסביבה, ולדעת להגות אותם, שזה דבר מאוד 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 חשוב. אז כל הכבוד הנבחרים, אבל כל הכבוד לכולם שלמדו. מגיע לכם. תפסיק להיות גיבור של העולם ילד. אנחנו מסיימים היום שבוע ירוק שכולו היה על איכות הסביבה, ולכבוד סיום השבוע החלטנו בעצם להעניק לכם מתנת סיום שהיא סל ירוק שנראה כמו ארנק, כמו שאתם רואים, ויש לו טיק-טק שסוגר. תקשטו אותו גם כשהוא סגור, ואחר כך כמובן הוא מיועד להיפתח ולשמש אתכם כסל קניות רב פעמי למען הסביבה. יש לו ידיות נוחות, אפשר לשים אותו.